הדרישה הראשונה שלי זה פיקוח צמוד של הרווחה על המעונות. הדרישה השנייה זה מצלמות, הדבר הכי בסיסי שיש. ילדים נתקפים כאילו באלימות, לצערם הם לא יכולים ללכת להגיש תלונה במשטרה, אז זה נשאר בפנים. כשאני הייתי שם עשיתי את העבודה בשבילם, אבל כשאני כבר לא שם, אז אני לא יודע מה הם עוברים. הדרישה השלישית זה מוסדות המדינה. זה לא ייתכן שבמדינת ישראל, כמו ביטוח לאומי, משרדי ממשלה נוספים, יש אנשים שהם לא דוברי השפה, והם לא יכולים לקבל את השירות כי הם לא דוברי השפה. אני אתן דוגמה, כשהייתי שוטר אתיופית באה להגיש תלונה בתחנת משטרה, והחוקרת אמרה לה, אני לא מבינה את השפה, ופשוט קמה והלכה. אז שיהיו בכל משרדי ממשלה דוברי שפות. כמו שיש את כל השפות, גם ראוי שיהיה גם אמרית שם. הדרישה הרביעית זה כמה חלקים, זה נגד סלקציה, זה חקיקה. צריכים להחמיר את התופעה הזאת. אני לא מצליח להבין, שניהלתי את המשפט נגד הדיזנגוף 3 שנים, ואני הייתי בכל הדיונים בבית המשפט, וראיתי איך שופטת מתייחסת לנושא הזה. אני אמרתי לעצמי, בגלל השופטים, התופעה הזאת רק מתרחבת. וצריך להחמיר את הנישה הזאת נגד הסלקציות, כי אני יודע שבסופו של דבר אם האדון יודע שהוא ישלם 100,000 שקל יחשוב פעמיים לפני שיפליל בן אדם. אבל אם שופטת פוסקת 25,000 שקל על מועדון שיפליל בן אדם, אז מה זה שווה? כאילו ימשיך לעשות את זה, כי זה לא מזיז לו. כיס זה מאוד פוגע, וכמובן זה גם עבירה פלילית, ובתוך הסעיף הזה אני גם הדרישה מאותם נבחרי ציבור. זה לא ייתכן שהם הולכים שם, הם צריכים לשרת אותנו, בסופו של דבר הם לא עושים כלום. לפני 4 שנים במהלך הצעדה שלי נגד הסלקציות בניתי עם 2 עורכי דין שלי חוק מתוקן נגד הסלקציות, שהוא בעצם מחמיר את הענישה. ואז בזמנו היו כמה חברי כנסת, נתתי להם את הצעת החוק והם לא עשו עם זה כלום. והפעם בר לב פנה אליי במסע הזה ממפלגת עבודה, הוא כן רוצה לקדם אותו, אני מקווה שהוא יקדם או שהוא לקח את זה ליופי, אני לא יודע. אבל התופעה הזאת רק מתרחבת. ב-2016 המחאה האחרונה של הקהילה האתיופית שהייתה בתל אביב, שוב יצאתי מצלמה נסתרת במועדוני תל אביב. ב-2012 זה היה 3 מועדונים, ב-2016 כבר היה 7 מועדונים שלא הכנסו אותי. זה גם שודר בערוץ 2. זה רק כאילו ממחיש את הדבר הזה שאסור לנו להירדם, כי כל הבעיות שלנו בנויות בסופו של דבר על אותם ערכים שאנחנו רוצים לדגול בהם. אני אומר, זה חברה דמוקרטית, אבל איך זה ייתכן כששוטר מכה חייל עם מדים ואותה חברה יושבת בבית ורק קהילה שלמה יוצאת החוצה וצועקת? וזה לא אנושי. זה כמו שאני אומר, יש שבוי אתיופי בעזה, הוא אזרח ישראלי, אף אחד לא שמע עליו רק לפני שנה, רק אחרי שהמדינה סתמה את הפיות של ההורים שלו. ההורים התחילו לפתוח את הנושא, פתאום התחילו להתעניין בו, אבל לא כולם מכירים אותו. אברהם מנגיסטו זה אזרח ישראלי, מה, כאילו לאף אחד לא אכפת. ועוד מלא דברים שקורים, ואני דווקא במסע שלי אני בא לחבק את כולם. אני רוצה להגיד לכל אלו שמאמינים בשינוי, אני אדם שמאמין במהפכה ובשינוי. אם לא הייתי מאמין, אז לא הייתי עושה את מה שאני עושה. אני רוב שנות חיי אני באמת מקדיש בנושאים האלו, וזה כמו שהיום איזה מישהו במסע שלי עושה לי, תקשיב, אם מישהו היה מאמין כמוך, החברה שלנו כל כך מדהימה. באמת יש לנו חברה מדהימה, אבל לפעמים אנחנו צריכים להסתכל על הדברים כאילו מעבר. כי כשאני יוצא למסע, אנשים אומרים, אתה נלחם על הגזענות למען הקהילה האתיופית? לא, מה פתאום? מה, בגלל שאני אתיופי אז אני נלחם בשביל האתיופים? לא. אני אזרח שאכפת לו לחברה הזאת, שאכפת לו מהמדינה הזאת. בגלל זה אני עושה את זה, אכפת לי מהדור הצעיר. וזהו, זה המסע ה6 שבועות שאני עושה. מחר כבר אני מתחיל אותו בראשון וממשיך הלאה קדימה. רציתי להגיע לירושלים אבל לא,
עד שלא יהיה פה התקוממות, אני לא אעשה את הנושא הזה. בסופו של דבר זה ייגמר בירושלים בכנסת, אני מתכנן איזה אירוע מאוד גדול. אני מנסה להגיע גם לכל ההורים של, לכל אוכלוסייה באשר היא. המאבק הזה, בעיקר, אל תיתנו ליהודי אתיופיה להרגיש שהם לא חלק מהחברה הזאת. אנחנו חלק מהחברה הזאת, ונהיה תמיד, כי זו המדינה שלנו. אנחנו בני אדם, כולנו בני אדם, וכולנו צריכים לראות את אחד את השני באשר הוא ולהגיד זה מדהים וזה נפלא, כי לפעמים זה קשה לי, כי אני אומר, אני רוצה להאמין שאנחנו חברה נאורה וטובה שלא שופטת בני האדם, אבל מצד שני אני נתקל כל יום בדברים האלו, ואני לא יכול להגיד שזה לא קיים. אבל זה יכול להשתנות אם כל אחד ואחד מאיתנו ייקח לעצמו משימה ויגיד וואלה, אנחנו צריכים להיות חברה מאוחדת, כי האחדות בסופו של דבר זה הכוח שלנו, ובכלל אנחנו כחברה צריכים להתעורר ולעשות פה משהו שאף פעם לא נעשה, ואני מאמין בזה שזה אפשרי. זה צריך לבוא מכל אחד ואחד מכם, לא רק ממני. זה כמו שאני אומר במסע הזה לאנשים, אני יודע שאפשר למגר את הגזענות, אבל אם אני יודע, למה אתם גם לא מאמינים? וזה כמו שאני אומר, אל תיתנו לאדישות לנצח, בואו ניתן לתקווה לנצח.